Did you see there any Israelis? Yes, four people. When? One girl and three boys. Do you know the name? No, it was a blonde one, not too small, with blue eyes. She was in Toulouse. They were in Toulouse, Siabou, when we left. Injured? No. No injury. Four were okay. Okay. Alan. שלום לכולם. ההורים שלכם עלו איתם? כולם איתם בקשר. למה אתם בקבוצה? איזה כיף נורא לי לך. אתם ככה וככה. אי אפשר לראות. איך אתם בסדר? ממה? לחצת על כפתור. בדיוק, זה. עכשיו הצבא פינה אותנו, ואנחנו הולכים בדרך לקטמנדו עם אוטובוס עם חבר'ה פה על מדים. זה פשוט מטורף מה שהולך פה. כל הצבא פה. הכל בסדר, אמרו שידאגו לזה. אמרו שידאגו לי, ואתם... אני מתגעגע מאוד, ואני אוהב אתכם, ויש סיכוי גבוה שאני אגיע הביתה. התיישבנו, הגענו, התיישבנו פשוט, התחילה הרעידה, רצנו בהמשך השביל. גדול התחמקנו מהמסלעים שנפלו. קיבלנו משימה להביא את הישראלים הביתה לפני 24 שעות מטריסולי. הצלחנו להביא את הישראלים הביתה היום, הם בריאים ושלמים. קיבלו פה טיפול רפואי ומענה מצוין. וזו גאווה מאוד גדולה עבורנו. I'm a nurse, okay? Yeah. Can you tell her? Not a nurse. 3 days, 4 days. 5 days. Time for